שלום לכולן, ברוכות הבאות, ברוכים הבאים. רולה תדבר איתנו על הפוליטיקה בישראל במהלך מלחמת הנצח ובצילה, ולאפשרויות והאתגרים של המאבק נגד מלחמת הנצח, דווקא ברגע שבו נדמה כי האלימות הפכה למצב הקבע של החיים הפוליטיים שלנו. תודה רבה לך רולה שהצטרפת אלינו היום, אנחנו נשמע ממך ב8 דקות הקרובות, ואתן מוזמנות ומוזמנים לכתוב בינתיים את השאלות שלכם בצ'אט, אחר כך ננהל דיון. תודה רבה לכם. שומעים אותי? רק לעשות לי ככה. כן, אני אתחיל בזה שאני מתנצלת, שאני עושה את השיחה הזאת מתוך אוטובוס, אבל זה יצא המצב היום, ואנחנו קצת רואים בפקק. אני אשתדל מאוד, אם אתם מרגישים שאין לי קליטה או ששומעים אותי יותר חלש, פשוט תגידו לי ואני אגביר את הכל. ותודה גם על הזמן שלכם שאתם ממתינים כאן. אני אנסה להיות יותר, אולי כמה שיותר עניינית וקצרה וברורה, אבל אני חושבת כאקטיביסטית, כפלסטינית, אזרחית ישראל, כמישהי שגרה ביפו, ויודעת וחיה בין אנשים, אזרחים הערבים ביפו, שכמעט ל80% מהם יש משפחות בעזה, הכאב אף פעם לא עוצר, והוא לא נגמר. המציאות המתמשכת היא של הרס ושל הפצצות בעזה, לא השתמתה. אני די בטוחה שכל מי שנמצא בזום הזה כאן עוקב בצורה די הדוקה על מה שקורה בעזה, וכולנו יודעים שישראל אתמול הפציצה בעזה, היום גם הפציצה בעזה, וכנראה גם מחר היא תפציץ בעזה. וכשאנחנו שואלים את עצמנו, למה אחרי שהרבה חגיגו סוג של הפסקת אש, והיו הרבה החלטות ונחתמו והודעות בחדשות על זה שצריך לעשות הפסקת אש, אין באמת הפסקת אש. נשאלת השאלה, למה אנחנו עדיין נמצאים במקום הזה? לי התשובה היא מאוד מאוד ברורה. אנחנו עדיין במצב שישראל, הממשלה הנוכחית הזאת, היא חושבת שהיא יכולה להפציץ, כי ברמה העקרונית אין גבולות, אין גבול, אין אמירה או פוליטיקה או פוליטיקאים או אנשים שמחייבים שתהיה עצירה לכל הפשעים שעדיין קורים בתוך עזה, וזה גם מגיע מתוך מדיניות שנשלטת, מדיניות שמבוססת ומיושמת על ידי פוליטיקאים וזרם משיחי שהשתלט על הפוליטיקה בישראל, ושבעצם לא רק מבסס אותה בתוך עזה, אלא גם ביום-יום שלנו. הדוגמה הכי פשוטה שאנחנו רואים מתוך הזרם הזה היא גם ההשתלטות על מרחבים משותפים בערים המשותפות שלנו. גרעינים תורניים שנכנסים לתוך ערים משותפות, כמו יפו, כמו לוד, רמלה, עכשיו חיפה, עכו, ובעצם מבסס עובדה אחת, שיש בעל בית, ובעל הבית הזה אומר את מה שהוא רוצה, ועושה את מה שהוא רוצה, ובעצם לוקח את מה שהוא רוצה. וזה מה שאנחנו רואים עדיין היום בפוליטיקה ובתוך עזה. אני לא רוצה לספור לכם מספר הרוגים. אני בטוחה שיש לכם את המספרים, אתם יודעים את הנתונים, ואתם יודעים מה המצב כרגע, וכמה אחוז מהאנשים חיים באיזה חלקת אדמה בתוך עזה, והעובדה שכל שבוע או שבועיים הקו הצהוב הדמיוני משתנה, ואז לראות באנשים בתוך עזה זה רק לשיקול דעת של חייל אחד שעומד שם, המציאות הזאת לא השתנתה. אני חושבת שמה שצריך להשתנות ועוד לא השתנה, זה המדיניות, זה הפוליטיקאים, זה הזרמים שאנחנו נמצאים בהם. ופה אולי אני אשחיל מילה, כי בכל זאת אני כן נמצאת בתוך קמפיין בחירות, ואני עושה חוגי בית, ואני יושבת עם אנשים, ואני מדברת איתם על חזון של המקום הזה. ואני אומרת להם הבחירות הקרובות הן בחירות מאוד חשובות, כי הן הבחירות הראשונות אחרי 7 באוקטובר, והן בחירות שיכתיבו איך ייראה העתיד שלנו, לא רק הישראלים שחיים כאן, אלא גם הפלסטינים, גם היהודים וגם הערבים, ומי שחי בתוך חלקת האדמה הזאת. ואם אנחנו לא יהיו לנו פוליטיקאים, ולא יהיו לנו מפלגות שמדברות בצורה מאוד מאוד ברורה, מאוד חזון, שמדבר על שני העמים שחיים כאן, שאומרים בצורה ברורה שצריך לסיים את הכיבוש של הגדה, שצריך להפציץ את עזה, צריך להתחיל לעזור ולשקם את עזה. שום דבר במציאות שלנו לא באמת משתנה.
ושום דבר במציאות של אנשים שחיים בעזה לא ישתנה, אלא הוא רק ילך ויחמיר. יש פתגם בערבית, זה אומר, אל-ג'אר אבל אל-דאר, שזה אומר, השכן לפני אני, שזה, המטרה שלו היא להגיד, שאם אתה נכנס למקום והשכן שלך לא בטוב, או לא טוב, לא, גם לך לא יהיה טוב. וכשני העמים שחיים בחלקת אדמה אחת, אם לשכנים שיש של כל אחד לא יהיה יותר טוב, אז לאף אחד משנינו לא יהיה יותר טוב. אני באמת לא רוצה לנצל את הזמן הזה, ראיתי את השאלה שמכתיבה, בשביל לעשות איזשהו קמפיין, זה באמת לא המטרה כאן. אבל אחד החוגי בית שישבתי בהם, אנחנו בתוך אנקרה, אני מתנצלת, לפני כמה ימים, מי שבאמת שאלה אותי, אמרה לי, זה לא הזמן, זה לא הזמן לכם, זה לא הזמן למפלגה חדשה, אנחנו נלחמים, יש פה מלחמה רצינית, שצריך לשלוח את ביבי הביתה, כי אם אנחנו לא נשלח את ביבי הביתה, שום דבר לא ישתנה. ואז אמרתי לה, בצורה קצת יותר עצבנית, ואני מאוד נחמדה בדרך כלל, אמרתי לה, זה אף פעם לא הזמן. אף פעם זה לא הזמן. זה אף פעם לא הזמן לדבר על זה שצריך לסיים את הכיבוש, זה אף פעם לא הזמן שצריך לעסוק לזה שצריך לסיים את הכיבוש, זה אף פעם לא הזמן לדבר על זה שצריך לסיים את ההפצצות של עזה. זה כאילו אף פעם לא הזמן לדבר על הדברים החשובים ועל החיים עצמם. ואנחנו במקום שאנחנו צריכים לדבר על החיים עצמם. זו המציאות שלנו. אם אנחנו נחזור, נגיד, אנחנו שמים ואז נחזור לזה, בחיים לא יהיה לזה זמן. ואם אנחנו כל הזמן נחזור למקום שאומר, אנחנו נטפל בזה אחר כך, ברגע שתהיה ממשלה יותר יציבה, ברגע שביבי ילך הביתה, ברגע שנשלח את המשחירים הביתה, זה לא יהיה הזמן. זה הזמן לדבר על העתיד שאנחנו רוצים כאן. זה הזמן לשים את העובדות, זה הזמן להגיד לאנשים שלנו, לחברה שלנו, ליהודים וגם לערבים שחיים כאן, שבעזה עדיין יש הרעבה, ובעזה עדיין יש השמדה, ובעזה האנשים עדיין מתים על בסיס יומיומי, יותר מ2,000 משפחות נמחקו, כבר לא קיימים, לא, הם לא שם, הם לא חלק מהאוכלוסייה של העולם הזה, וזה קורה בגלל שאנחנו עדיין נמצאים במקום שאומרים, זה לא הזמן לדבר על הדברים האלה. זה כן הזמן. אנחנו צריכים וחייבים פוליטיקאים שמדברים על חזון שמטיב לאנשים שחיים כאן. ואם בחזון הזה אין משפט שאומר שצריך לעצור את ההפצצות בעזה, צריך לשקם את עזה, צריך לציין את הכיבוש שיש בגדה, וצריך לצאת גם מהאזור שקוראים לו כרגע רכסים בדרום לבנון, שום דבר לא ישתנה במציאות שלנו. אנשים ימשיכו לשלוח את הילדים שלהם להרוג ולהרג, ואנחנו נשאר במציאות שחוזרת על עצמה, ובחיים לא משתנה. כן. רולה, אני רואה שיש כבר די הרבה שאלות, אני מודה לך, הדברים שלך מאוד ברורים ומאוד חשובים, ואני בטוחה שהם מהדהדים מה שנשים ואנשים רבים פה במפגש מרגישים, אבל אולי בכל זאת דווקא כן נחזור לשאלה הזו, כי אני חושבת שהיא מעסיקה הרבה אנשים שבאו למפגש, ואנחנו כן רוצות לקיים את המפגשים האלה גם כדי לדבר על הבחירות ועל המפלגות השונות. אז למשל בשבוע שעבר התארח אצלנו נועם שזף לדבר על היוזמה הזאת של דמוקרטים נגד הכיבוש, והוא גם אמר שחשוב לו מאוד שידברו על סיום הכיבוש, וידברו על יציאה מוחלטת מלבנון, וידברו על הג'נוסייד בעזה. אז אולי בכל זאת לשאלה של דוד פה, על הצד הטכני של הקמת המפלגה, ועל אחוז החסימה, ועל האפשרויות או אי אפשרויות להשתלבות במפלגות הקיימות על אף הפגמים שלהם. אולי תרצי לומר לנו משהו על זה. כן, בטח, בכיף. אנחנו קמנו, כי אנחנו קבוצה של אנשים, של פעילים שנמצאים בשטח כבר 10 שנים, וכי אנחנו ראינו בעצם איך ממשלת ישראל ומה שנקרא הקואליציה ואופוזיציה התנהלו סביב המלחמה. שגם אחד מהם זה יאיר גולן, שכל סבב של מלחמה הוא תמך בו. זו המציאות, זה הציוצים שהוא כתב, זה הצהרות שהוא נתן. ואם אנחנו חוזרים למצב שאותם אנשים שאמרו שהם תומכים במלחמות האלה יחזרו וינהלו את החיים שלנו, שום דבר לא ישתנה. אנחנו עושים את הצעד הזה כי אנחנו באים מהשטח. אנחנו עושים את הצעד הזה כי אנחנו יודעים שלקול שלנו והרצון שלנו והמצע שלנו, שמדבר בצורה מאוד מאוד ברורה על לסיים את הכיבוש, על המדינה הפלסטינית עצמאית ליד ישראל, על בירה שהיא משותפת, כל הדברים האלה כן כתובים נמצאים שם, אנחנו אומרים אותם בצורה מאוד מאוד ברורה, אחרים אולי אומרים אותם בזום, אבל מגמגמים והם לא באמת כתובים במצע שלהם. אם לא תהיה מפלגה שתשים את החזון הזה על השולחן ותלחם עליו, שום דבר לא ישתנה.
וזה אחד הדברים שאנחנו נלחמים עליהם. ואני מתנצלת כאן, אם אני אגיד את זה, אבל במצע של הדמוקרטים, שגם אני קראתי אותו ואתם קראתם אותו, אין את האזכורים האלה. זה יפה שיש גוש נגד הכיבוש, וזה מצוין ומעולה שיש אנשים בתוך המפלגה שרוצים שזה יהיה חלק מהאג'נדה של המפלגה. אבל האם זה באמת חלק מהאג'נדה שלהם? זה לא. וזה הצהרות שאנחנו שומעים. האם אנחנו הולכים לעבור את אחוז החסימה? אני אומרת לך את זה מכאן, עם התגובות שאנחנו מקבלים עם האנשים שיש מצבנו, חד משמעית כן. האם אנחנו רוצים לעשות חיבורים? אנחנו פתוחים לכל דבר. אבל האם אנחנו כמפלגה חדשה, שדוגלת בשותפות יהודית-ערבית, שדוגלת שצריך לסיים את הכיבוש, שצריך להביא תקציבים, שצריך לעשות חינוך חינם לילדים שלנו מגיל 0 עד 3, האם אנחנו מוכנים לוותר על הערכים האלה בשביל ההמשך? חד משמעית לא, ממש לא. אנחנו מבינים טוב מאוד שהרצון המאוד גדול של האנשים זה לזרוק את ביבי הביתה. אנחנו יודעים את זה, כולנו אומרים את זה, אפילו החברה הערבית, שאף פעם זה לא היה הדבר שהיא אומרת את זה. למה? כי ביבי מגיע עם בן גביר, ומגיע עם סמוטריץ', וכל האנשים האלה מריעים לנו כחברה שחיה כאן. אבל האם העקרונות האלה, אנחנו נוותר עליהם בכל ממשלה שתקום? אנחנו לא נוותר עליהם. האם אנחנו נהיה חסם מלשלוח את ביבי הביתה? חד משמעית לא. אבל האם אנחנו נסכים לוותר על ארבעת העקרונות האלה? התשובה שלי היא לא. אני יודעת ובטוחה שהמסע שאנחנו עושים כרגע הוא התחלה של דרך הרבה יותר ארוכה, כי הקול שלנו והאנשים והפוליטיקה שלנו חייבת להיות, ואין מנוס מזה שהיא תהיה העתיד של המקום הזה והעתיד של ישראל, כי שאר הפוליטיקה שיש מסביבנו לא נותנת לנו חזון, היא לא נותנת לנו אופציה אפילו לחשוב על זה שאנחנו יכולים לחיות במקום הזה בביטחון. אז בואי באמת נתחיל מהרגע הנפלא הזה שאתם תהיו בכנסת. איילת שואלת כאן, היא מודה לך על הדברים המאוד חשובים, והיא שואלת איך את רואה את היכולת שלכם להשפיע על השדה הפוליטי אחרי הבחירות, בהנחה שבאמת עוברים את אחוז החסימה וכן הלאה. כן, כן. אני חושבת אני אגיד את האמת, אני פעם ראשונה שאני רצה לכנסת, זו האמת. אני ישבתי במלא ועדות, אני יודעת איך הוועדות עובדות, אני יודעת איך הלובי בתוך הכנסת עובד, אבל אני חושבת שיש דבר אחד שהוא באמת חסר, שהוא לא קיים בכנסת. ואני אגיד את זה גם מתוך התסכול המאוד גדול בקרב צעירים, ובמיוחד צעירים ערבים במדינת ישראל. בכנסת אין אנשים עם רצון ועם חזון, על העבודת, בוא נגיד, גם עבודת הנמלים, אבל גם העבודה האמיתית שמביא את הקול של השטח לתוך הכנסת. וזה הדבר המאוד קריטי וחשוב שאנחנו רוצים לעשות. ברגע שיסתיימו הבחירות, ברגע שתוקם ממשלה חדשה, אנחנו נשב ונהיה חלק מממשלת השינוי שתקום, יחד עם הערכים שלנו יש. אנחנו נהיה שם. אנחנו לא נוותר על שלושת הדברים המאוד מאוד חשובים, ואנחנו נלחם עליהם. עכשיו, להגיד, האם יש, אם השאלה היא, אם אנחנו רואים את עצמנו יושבים כשרים, כמשהו כזה, אני חושבת שזה מאוד רחוק. אבל אם אנחנו רואים את עצמנו יושבים בוועדות שקשורות לחינוך, שקשורות לביטחון, שקשורות לרפורמות, שקשורות לחיים עצמם, התשובה שלי היא בהחלט כן. יש כאן אנשים צעירים שרוצים להיות במקומות שבהם מתקבלות ההחלטות על החיים שלנו, וזה מה שאנחנו רוצים לעשות, באמת זה מה שאנחנו הולכים לעשות בכנסת הקרובה. אז תודה, אני חושבת, שוב, נראה לי שאת מדברת לקהל מאוד אוהד באופן עקרוני, אז השאלות הן ישירות ואני מקווה שזה בסדר מבחינתך. לא, כוסר. אירה שואל כאן, אירה אומר שהוא גם מאוד ישמח לראות אתכם בפנים, אבל פוחד מאובדן מנדטים, והוא שואל מה לגבי האפשרות לבנות את המפלגה, לבנות מוסדות מפלגה, לערוך פריימריז וכן הלאה, ואז לרוץ בצורה יותר מבוססת בבחירות הבאות. אנחנו כבר רצים לבחירות. אנחנו הכרזנו, השבוע אנחנו נכנסים לחודש. אנחנו כל יום נמצאים ב3 ערים, ערביות יהודיות, בסוף היום מסיימים אותו בחוג בית. בדיוק עכשיו חזרנו מהכרזה
בכניסה לכנסת עם משפחות שאיבדו את הילדים שלהם לאלימות ופשיעה, שדיברנו על מה התוכנית שלנו למיגור האלימות ופשיעה, מה אנחנו הולכים לעשות בכנסת הקרובה. אנחנו רצים, זה דבר בטוח, זה קורה, אנחנו שם ואנחנו עושים את זה. ואני יכולה להגיד לך משהו מאוד מאוד חשוב. אנחנו עשינו את המהלך הזה, כי גם אנחנו חכמים ויש לנו סקרים, ואנחנו יודעים מה הציבור רוצה ומה הציבור לא רוצה. בסקרים שלנו אנחנו יודעים שהחברה הערבית, הצעירים, הדור הצעיר, הוא אחוז מאוד מאוד גדול. ובין המצביעים בגיל 18 עד 25, רק 1 מתוך 4 אמר שהוא יוצא להצביע במצב הנוכחי של המפלגות, שזה המפלגות הערביות והמפלגות הדמוקרטיים. זה מה שאנשים אמרו. למה? כי הם הרגישו שאין להם ייצוג. בסקרים, כשהם נשאלו, אם תקום מפלגה חדשה, שמישהו עומד בראשה, זה אנשים, מתנועת שטח, עם השמות שלנו, האחוז הזה בעצם עלה. בעצם הצלחת להוציא יותר אנשים מהבית שכבר אמרו שהם לא רוצים להצביע. עכשיו, זה לא רק בקרב צעירים, גם נשים, ספציפית נשים ערביות, 60% באותם סקרים אמרו שהם לא יוצאות להצביע. אין מי שמייצג אותם, והמצב המפחיד, שגם אין יורית של אף מפלגה, ואין נשים בתוך המפלגות הערביות שהן בקדמה שהגיעו, גרמה ל-60% מהאנשים להגיד שאנחנו לא רוצות להצביע, ושנאמר להם שתקום מפלגה חדשה, יהודית-ערבית, עם ייצוג נשי, האחוז הזה השתנה. מה זה הוא אמר לנו? שאנחנו, כמפלגה חדשה, מוציאים מהבית, מהאנשים שכבר ויתרו. אנחנו מגדילים את ההוגה, אנחנו מביאים תקווה לאנשים, ואנחנו מביאים קול שהוא מאוד מאוד חסר בפוליטיקה, סליחה שאני אומרת את זה ככה, הישנה, המיושנת, שחוזרת על עצמה ומביאה אותם אנשים, ולא נותנת חזון למקום הזה. ולא רק זה, אנחנו אנשים שמגיעים, וזה מאוד חשוב, מהשטח שעמדו ליד החברה שלנו במאבק נגד האלימות ופשיעה, מאבק להחזרת החטופים, להפסיק את ההשמדה על עזה, לסיוע שעשינו, הסיוע ההומניטרי שעשינו במשך חודש כאן, ושהמשיך לעזה. העשייה הזאת שמה בעצם תקווה מאנשים שאיבדו תקווה בפוליטיקה המיושנת, אולי זו המילה הנכונה, שקיימת כרגע בישראל, והיא גורמת לאנשים יותר לצאת. אז הסקרים שלנו אומרים שאנחנו בפועל לא מתחרים על קולות ספציפית בחברה הערבית, להפך, אנחנו מציעים מנדטים שגם ככה החליטו שהם יושבים בבית. זה מה שאנחנו יודעים. והיום, בסקרים האחרונים שלנו, אנחנו יודעים שאנחנו גם מדברים לקהל שלא מוצא בית בדמוקרטים. הוא לא. הוא קהל ואנשים שרוצים שמישהו ייתן להם תוכנית ברורה על סיום הכיבוש, שנלחם על זה, שמדבר את זה, ולא רק זה, גם אנשים שרוצים ממשלה שיש בה שותפות יהודית-ערבית אמיתית, ולא רק כזאת שמתיימרת להגיד שיש שותפות יהודית, שאנשים שלא רוצים מפלגה יהודית שיש בה ערבי אחד, או מפלגה ערבית שיש בה יהודי אחד, לא, הם רוצים ייצוג של 50-50, כי זו העשייה שהם עושים. ואנחנו מתחילים מנקודה די טובה, אוקיי? אנחנו לא מתחילים ממקום שאין לנו מצביעים, אנחנו יודעים שיש מנדטים שאנחנו הולכים להביא, ושהשני מנדטים הראשונים שהתחלנו איתם, הם אנשים שגם ככה החליטו שהם לא רוצים להצביע, וזה עוד לפני שהתחלנו את המרוץ שלנו. עכשיו אנחנו סוגרים את החודש, ואנחנו עושים סקרים כמו כולם, ואנחנו יודעים שהמספרים שלנו הם יותר טובים, אבל אני רוצה גם להגיד את זה בצורה, כי את אומרת שזה קהל גם מאוד אוהד. אנחנו אנשים חכמים בסופו של יום. אנחנו התחלנו את המסע שלנו, העשייה שלנו, את העבודה הזאת ב10 שנים, בין אם זה בעומדים ביחד או בכל מקום אחר, כי לנו יש חזון אחר של איך החברה הישראלית צריכה להיראות, ואיך הפוליטיקה הישראלית צריכה להיראות. אנחנו נעשה כל דבר בשביל להצליח להיות במוקדים שמשפיעים על קבלת ההחלטות של החיים שלנו, שזה גם בכנסת, זה גם במועצות המקומיות, זה בהרבה מקומות, זה גם בוועדים, זה גם באוניברסיטאות, זה המסע החיים שלנו. אנחנו נהיה בכנסת. בסופו של דבר אנחנו נהיה בכנסת, והצעד הזה שאנחנו עושים היום, הוא מגיע כי אנחנו יודעים ובטוחים, ויש לנו סקרים, שאנחנו מוציאים קהל, שגם ככה לא היה יוצא להצביע, ושוב, אנחנו רק בתחילת הדרך, אבל אנחנו לא באים להרוס לעצמנו, קודם כל. אנחנו נעשה את המהלכים הנכונים, בסופו של דבר, בשביל גם להצליח להיכנס לכנסת, אבל גם בשביל להצליח להחליף ולשנות את כל המדיניות, וספציפית הפוליטיקה שיושבת כרגע בממשלת ישראל.
רולה, תודה רבה לך, תודה רבה על העבודה ועל האקטיביזם ועל הנחישות, ובהצלחה רבה לכם ולכולנו כמובן. הזמן תודה שלנו לכם. תם, היה מאוד מעניין לשמוע אותך, ותודה לכולכם שהצטרפתם אלינו. ביום חמישי אנחנו ניפגש עם רופאים לזכויות אדם, אנא הצטרפו אלינו שוב, ובינתיים שיהיה שבוע טוב יותר לכולנו. תודה רבה. תודה. תודה תודה, רבה. ביי ביי. ביי.